ואז אני הייתי כזה, וואו וואו פלאצ'ה! ואז שלחתי את לורד אבדון הרחק לנצח. צ'ופ צ'ופ! וואו, מרשים, סקראץ'. אם כולם אומרים שאני היושב ראש הכי טוב שהיה, כנראה שזה נכון. אני פשוט שמח שאני לא צריך לראות שוב את האבדון המפחיד הזה. פה למטה. תורידי אותו ממני! תורידי אותו ממני! אני הולך להשמיד אותך וכל מה שיקר ללבך עד שאתה תתחנן למות שנית! לורד אבדון? אתה יודע, כמו שסיפרת את הסיפור הזה, ציפיתי ל... כזה... משהו מפחיד, לא לבובה קטנה וחמודה. או, היושב ראש הטיל עליי קללה שגזרה עליי לאכלס את הגוף הזה לנצח! מה הטעם? אני לא יכול להרדיר פחד לליבו של אף אחד בעיניים החומות הענקיות האלה! אוקיי, אוקיי, אבל תן לי לשאול אותך משהו, לורד אבדון. ההפחדות באמת עשו אותך מאושר? עדי די! באמת, או שפשוט פעלת לפי הציפיות של רוחות ושדים אחרים? תמשיכי, בת מותה. אושר אמיתי בא מלעזור לאחרים למצוא את האושר שלהם, ואז לראות את האושר הזה מופץ, כמו... וירוס של שמחה. תראה, נצל את ההזדמנות הזאת כדי להתחבר לעני החדש הזה שלך, לורד אבדון. פחות שאגה, יותר דאגה. אולי יהיה נחמד לעשות שינוי. יכולים להיות לי חברים. היי, זאת הגישה. עם ההדרכה שלי אני אוכל להפוך אותך מזחל אלים לפרפר ידידותי ונחמד. חברים. וכך, בדיוק מסמיכים מישהו. מולי, נדבר בצד רגע. מה את עושה? תפוח אדמה לא הופך את אורו. בטח שכן, אפשר פשוט לקלף אותו ולעשות פירה או לשים בתנור. אי אפשר. והנקודה היא שלורד אבדון הוא מפלץ בעל דם קר שלא מסוגל ולא הולך להשתנות. לכל אחד יש ניצוץ של טוב לב בתוכו, ואני הולכת לנפנף על הניצוץ הזה עד שהוא יהפוך לאשתופת של נחמדות. ידעתי שתגידי את זה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.